לא, עכשיו, אוקיי, לרב, לבית חב"ד. את הפיוט הבא אני רוצה להקדיש לבית חב"ד, שבראשם עומד הרב אהרון מימון, אוקיי, שהוא כל יום שישי מזמין אותי לאכול, ואני אוכל, וואו, איזה כיף, לאכול אוכל ביתי, אוכל כשר. מוכנים? כן. עם האופס רוב הגן, אוהל שיקן עם ריגן, על נוב הדוגי על גן. יש לנו אוב זוגן, פונים לא תכיר, ועשית גול אבו נכון, אז גרגח נועד בנכו יוגי. ונמסור דומו על גיר רס על הנער להקדישו ונפשו גשורו בנפשו עיתרו בעסים ואישו ונעזר אלוהו על ראשו שר כבר!